שלום אנשים, אנחנו במדריך חדש. המדריך הזה יראה לנו איך להציג קוד בתוך אתר וורדפרס, מערכת לניהול הצגת קודים בוורדפרס, מה שנקרא ב-HTML הטאג פרה. אם אנחנו רוצים להציג plain code אנחנו משתמשים בתגית שנקראת פרה. אז בוורדפרס יש לנו תוסף מאוד מאוד רציני שמנהל לנו הצגת קוד עם כמה לבלים של תצוגות, ואנחנו עכשיו נראה איך מתקינים את הפלאג שעושה את זה, פלאג חינמי ברמה מאוד מאוד גבוהה. אנחנו הולכים ללוח הבקרה, כרגיל, תוסף חדש, חיפוש, אנחנו נכתוב קריון סינטקס היילייטר, נעשה חיפוש, יש לו 111 דירוגים שנתנו לו 5 כוכבים, שזה דירוג מאוד מאוד גבוה, נתקין אותו, אוקיי, הפלאג מותקן כרגע, ומה שאנחנו נעשה דבר ראשון זה נפעיל אותו ונלך לעורך, נעשה קופי לקצת קוד שנוכל לראות את האימפלמנטציה שלו. אני לא רוצה לערוך תוסף, אני רוצה לערוך ערכות ייצור כדי שיהיה לי קצת קוד CSS שאני אוכל להראות אותו בכמה דרכים. אני לוקח פה כמה שורות יפות, קופי, הולך עושה פוסט חדש, אני אקרא לפוסט הזה הצגת קוד בפוסט או עמוד. אוקיי, פה יש לי כפתור חדש, שאם אני אלחץ עליו יהיה לי את הממשק ניהול של התוסף. פה אני אשים את הקוד, עשיתי קונטרול V, העברתי את הקוד. עכשיו יש לי פה language, אני לא נוגע בזה, כי הוא יודע לזהות את זה באופן אוטומטי. יש לי team, שאני מאוד אוהב את ה-team שנקראת neon. אני יכול width, height, כל מה שאני רוצה בעצם לשלוט עליו, גודל פונט, צבעים, עשיתי add. זה מוצג לי בצורה די מכוערת פה, אבל אם אני אעשה לפרסם, עשיתי פרסום ועכשיו אני אעשה להציג באתר, ככה זה נראה.